משכנתה היא אחת ההחלטות הכלכליות הכי גדולות שתקבלו בחיים. כשהסכומים גבוהים והריביות משתנות, כל טעות קטנה עלולה לעלות לכם עשרות אלפי שקלים. בדיוק בשביל זה יש יועץ משכנתאות, לבניית תמהיל נכון עבורכם, אבל איך בוחרים את היועץ הנכון? ומה ההבדל בין יועץ מטעמכם לזה שמציע לכם הבנק? נאמר שלום לבני מבורך לוי, מומחה למשכנתאות ולכלכלת המשפחה. שלום בני. שלום וברכה. אז בואו נתחיל באמת מהבסיס, למה בכלל צריך יועץ משכנתאות, ואני חושבת שהחשיבות שלו גדלה פי כמה בתקופה הזו שהריבית גבוהה. היועץ משכנתאות שיש בבנק, הוא יועץ של הבנק. הוא עובד בבנק. הוא לא רוצה את טובתכם, חברים, לא בהכרח. אני לא הייתי אומר את זה בצורה גורפת. אמרתי לא בהכרח. כן, הוא עובד בבנק, הוא מקבל משכורת מהבנק, הוא מקבל את הערכה שלו מהבנק. באופן טבעי, הזיקה שלו תהיה יותר לבנק, פחות ללקוח. זה פעם אחת. פעם שנייה, יש היום מצב שנוצר בכלל בכל הבנקים, שאין פניות. ליועץ משכנתאות שיושב בבנק אין פניות, יש לו כל כך הרבה משימות, והוא לא באמת מתפנה... הגענו לשיאי משכנתאות. הוא לא מתפנה כמו מה שאמרת, לדברים הקטנים, לניואנסים הקטנים האלה שבאמת עושים את ההבדל. אז בואו נדבר באמת על הניואנסים הקטנים שעושים את ההבדל. התמהיל בתקופה הזו, שהריביות גבוהות, שעדיין לא ירדה הריבית, אנחנו מדברים על ריבית בנק ישראל של 4.5%. איזה מסלולים הם המסלולים, ככה כלל האצבע, כן? ברור שזה לגופו של עניין, הכי נכונים, ומאיזה מסלול כדאי להתרחק? אז קודם כל, כדאי להכיר את הלקוח ולראות מה מתאים לו. כי אנשי עסקים, לדוגמה, למרות שנזהרים היום מהצמודות מדד, יש אנשי עסקים שיגידו, תן לי צמוד מדד, מתאים לי כי אני רוצה לשלם פחות כסף. אבל לאנשים הרגילים, פחות כסף עכשיו. כן. עדיף להתרחק מהצמודי מדד. יש טעויות שעושים הרבה משפחות, שהם באים לבנק ואומרים, אנחנו רוצים לשלם כמה שפחות. כמה שפחות זה אוטומטית מביא אותנו לצמודי מדד, ואז בלונגרן משלמים הרבה יותר. נכון. אז בנק ישראל מחייב לקחת לפחות שליש קבוע. אז אני מעדיף קבוע שהוא לא צמוד למדד. למה? כדי להבטיח את זה שהמשכנתה פתאום לא תקפוץ, מה שקרה... מה שנקרא קלץ. כן, מה שנקרא קלץ. שהיום הוא יותר גבוה ממה שהיה פעם, מן הסתם. כן, אבל עדיין אתה יודע עם מה אתה מתמודד. נכון. הרבה פעמים הוודאות היא חשובה, גם אם הוודאות היא כואבת והיא קשה, אבל אתה אומר, עם זה אני יודע להתמודד. מה שקרה בשנתיים האחרונות, כשהפריים עלה מ-1.6 ל-6% או ל-6.25%, פתאום אנשים התחילו לשלם, מי שלקח 40, 50 ו-60% בפריים, פתאום המשכנתה קפצה להם ב-2,000, 3,000 שקלים, וזה כמו... חד משמעית, שנזכיר שלפני כן לא הרשו בכלל, בנק ישראל לא אפשר לקחת יותר משליש פריים. הוא עשה את השינוי קצת מאוחר מדי, והשינוי של 2/3 פריים שהוא אפשר, זה בדיוק היה רגע לפני, כמה חודשים לפני, אולי חצי שנה לפני שעלתה קפצה הריבית, והפריים קפץ איתה מ-1.6 ל-6%. 6.25. נכון? ובאמת הרבה אנשים מצאו את עצמם משלמים עוד 2,000-3,000 שקל בחודש. נכון, זה יכול להקריס משפחה כלכלית. אז בוא תדייק לי איך יועץ טוב, יועץ מומחה, יכול לחסוך הרבה כסף. זה אחד התמהיל, אמרנו. יפה. להכיר את המשפחה. כי הרבה פעמים באים משפחות ואומרות, אנחנו יכולים להחזיר לדוגמה 4,500 שקלים, ואני אומר להם, אם תתאמצו ותחזירו 4,700, אתם יכולים? ואני מסתכל ואני רואה שהם יכולים לעשות את זה. לפעמים ה-200 שקל האלה, התוספת, יכולים לחסוך להם לפעמים 100 ואפילו 150 אלף שקל. אז אם אתה מבין מה היכולות של המשפחה, לעשות להם תמהיל שהוא מתאים להם. לא גבוה מדי, לא נמוך מדי, כי אם הוא נמוך מדי, אז הם מפסידים כסף. אם הוא גבוה מדי, הם יכולים אחר כך להגיע למצב שהם במינוס. בהחלט, וכמובן גם פריסת השנים, זה חלק מהעניין הזה, שאם נכון. אפשר לקצר את התקופה. אז איך בוחרים את היועץ הנכון עבורך? כשבוחרים יועץ משכנתה, קחו יועץ שהוא למד את התחום, שהוא חבר בהתאחדות יועצי המשכנתאות, תעשו לו מבחן, יש לו עליו איזה פיקוח, הוא חתום על איזושהי אמנה, פעם אחת. פעם שנייה, תבקשו המלצות. פעם שלישית, כנסו לגוגל, תרשמו את השם שלו, תראו מה אנשים אומרים עליו. חשוב. אני יכול להגיד שיש בתחום הזה גם הרבה נוכלים, כי אין רגולציה. אז תבחרו מישהו שגם המליצו עליו, גם הוא חבר בהתאחדות וגם... חשוב מאוד, וגם יחסוך לכם בסוף הרבה כסף. ודאי. זה מאוד חשוב. בני, המון תודה על זה. תודה לך.